אחרי שעשיתי בושות. לא הבנתי מה שואלים אותי פה. יצא את המטמון, עם הולדת של יוני. התחלנו. קיבלתי את הרמז הבא. ערבית דובר עברית. זה מה שאני פשוט מתרגש. ממש דאגו שאני אעלה וארד ואעלה וארד. מה, ירד לו ערבית דובר עברית? יש! זה הבא, ושלא יהיו לך טעויות. אולי זה גינדי. לא? בטח. אני הולך לדר. דר, האם את? ושלא יהיו לך טעויות. יש! אריה וג'ירפה נכנסו למערה ויצאו שלושה. עוד פעם? למה אריה וג'ירפה נכנסו למערה ויצאו שלושה? בראשית שמות ויקרא. אני מפריע להם לעבוד. האם? טוב, אני הולך לדירה דיסקרטית. דירה דיסקרטית. בגלל כאילו מלווים, בגלל הליווי. מדהים. אוקיי, הצלחתי לפתור את השאלה של מורן. זה היה היחידה שבאמת פתרתי. בא לי את הרמז הבא. ממש דואגים. זה מדהים זה שהכל מודפס ויפה ובצבעים. כל הכבוד. הוא פתח ועכשיו הוא אומר לו חידה הבאה. הצלחתי לפתור. אל מלא רחמים. תוכנת העיצוב ששינתה את כללי המשחק. הצלחתי! מהי העיר הגדולה ביותר בארץ מבחינת שטח? קיבלתי פה מגפון. אין לי מושג מה זה אומר. אנחנו הולכים לראות את המגפון. מהו הדבר ששייך לך ואחרים משתמשים בו יותר ממך? המושכת בחוטים. המושכת בחוטים. המושכת בחוטים. נראה שמצאתי. מיד נגלה מה זה. בצורת דוגה. לפתוח את זה כאילו? כן. מעלה את זה ליוטיוב. תסתכל בטלפון.